אתה בן אדם, הגר את בית ישראל, את הבית, ויקרמו מעוונותיהם, ומדדו את התוכנית, ואם נחלמו מכל אשר עשו, צורת הבית ותכונתו ומוצאיו ומובאיו וכל צורותיו ואת כל חוקותיו וכל צורותיו וכל תורותיו הודע אותם וכתוב לעיניהם וישמרו את כל צורתו ואת כל חוקותיו ועשו אותם זאת תורת הבית על ראש ההר כל גבולו סביב סביב קודש קדשים הנה זאת תורת הבית ואלה מידות המזבח באמות אמה אמה ותופח וחק האמה ואמה רוחב וגבולה אל שפתה סביב זרת האחד וזה גב המזבח ומחק הארץ עד העזרה התחתונה שתיים אמות ורוחב אמה אחת ומהעזרה הקטנה עד העזרה הגדולה ארבע אמות ורוחב האמה והר אל ארבע אמות ומהר אל ולמעלה הגרנות ארבע והאריאל שתים עשרה אורך בשתים עשרה רוחב רבוע אל ארבעת רבעיו והעזרה ארבע עשרה אורך בארבע עשרה רוחב אל ארבעת רבעיה והגבול סביב אותה חצי האמה והחקלה אמה סביב ומעלותיהו פנות קדימה ויאמר אליי בן אדם כה אמר אדוני אלוהים אלה חוקות המזבח ביום העשותו להעלות עליו עולה ולזרוק עליו דם ונתת אל הכהנים הלויים אשר הם מזרע צדוק הקרובים אליי נאום אדוני אלוהים לשרתני פר בן בקר לחטאת ולקחת מדמו ונתת על ארבע קרנותיו ואל ארבע פינות העזרה ואל הגבול סביב וחיטת אותו וחיפרתהו ולקחת את הפר החטאת וסחפו במפקד הבית מחוץ למקדש וביום השני תקריב שרי עזים תמים לחטאת וחיטאו את המזבח כאשר חיטאו בפר בחלותך מחטא תקריב פר בן בקר תמים ואיל מן הצון תמים והקרבתם לפני אדוני
והשליחו הכהנים עליהם מלח, והעלו אותם עולה לאדוני שבעת ימים, תעשה שעיר חטאת ליום, ופר בן בקר ואיל מן הצאן, תמימים יעשו שבעת ימים, יכפרו את המזבח ותיהרו אותו ומילאו ידיו, ויחלו את הימים, והיה ביום השמיני והלאה, יעשו הכהנים על המזבח את עולותיכם ואת שלמיכם, ורציתי אתכם, נאום אדוני אלוהים.